נלמד את המאמר בליקוטי תורה, כי ביום הזה יכפר עליכם, נמצא בליקוטי תורה, פרשת אחרי, עמוד 52. התפרסם לאחרונה מכתב שכתב יהודי לרבה, יהודי שהיה למד בלובביץ', קראו לו שמואל איצ'ר רייצ'ס, והוא היה גר בקרונייצק, הוא כותב לרבי את הסדר יום שלו, והוא מספר שהוא, לא עלינו, היה לו אישה לא בריאה, היה צריך לדאוג לה לאוכל וכו', והוא מבקש מהרבי הדרכה בנוגע לסדר הלימודים, איך ללמוד איתה, איך לסדר את יומו. אז הוא מספר שיש לו שיעור בבוקר מוקדם, ולאחר מכן הוא מסר שיעור בעוד בתי כנסת, והוא מתאר את הדברים, והוא שואל את הרבי, שהוא שמע שהרבי מבקש שילמדו ליקוטי תורה. היו כמה פעמים שהרבי ביקש שילמדו ליקוטי תורה על הסדר באופן קבוע, בשנת תשט"ו, בשנת תשכ"ה, בתשמ"ח, שהרבי ביקש שילמדו כל שבוע את הפרשה החסידית. ומכיוון שהוא למד הרבה שיעורים, והוא כותב, אני צריך להכין את השיעור, אני לומד את המאמר 10 פעמים, ואני מלמד פה ומלמד שם, הוא ממש מתאר את הדברים בצורה מאוד מעניינת. בין הדברים הוא מספר לרבי סיפור, הכל במכתב, המכתב התפרסם, הוא כותב שהוא שמע בשם יהודי שהיה אצל הרבי הצמח צדק, שהוא ביקש מהרבי הצמח צדק משהו לחיזוק האמונה. ללמוד משהו לחזק את האמונה. אז הרבי הצמח צדק אמר לו, תראה, אם היית מהעולם, האוילם של, זאת אומרת, היית אדם מהעולם, היה רב, הייתי אומר לך ללמוד או מורה נבוכים, או כוזרי, אבל הצמח צדק אמר שיש חיזוק האמונה, ויש חיות של האמונה, להחיות את האמונה. אז לחזק את האמונה, אז יש ספרים מסוימים שמחזקים את האמונה. אבל להחיות את האמונה, לומדים ליקוטי תורה. ליקוטי תורה זה מה פוש להחיות את האמונה. כל אדם יש לו אמונה. אבל שהאמונה תהפוך להיות דבר חי, שאדם באמת הוא חי את האמונה, לא באופן שרק באיזה רגע של משבר לו על אף אחד וכדומה, שזה יהיה דבר חי אצלו, הוא ראה אמונה, לפרנס את האמונה, אז הרי בעצם הצדק אמר לו, לחיות, להחיות את האמונה, זה ליקוטי תורה. והרבי הזכיר זה המון פעמים, שהשתדלו ללמוד ליקוטי תורה כל שבוע, לפחות קטע, מי שיכול לעבור על הכל. על כל פנים, הרבי כותב לאותו יהודי, הוא כותב לו, תראה, מאמר אחד תלמד לעיון, ואת השאר תלמד לגרסה, כמו תורה שבעל פה שצריך להבין, למיגרס. ואת הרבי לא נתן לו, גם שהוא היה כל כך עמוס, הרבי מה שילמד. גם התפרסם לאחרונה עוד דבר מאוד מעניין, שיש יהודי שקוראים לו רב ניסן מנגל, שיהיה בריא, יהודי ניצול שואה, רב, נמצא איתנו היום ברוך השם, ובתור אברך, הרבי אמר לו שילמד את הליקוטי תורה 5 פעמים, שיעבור על הליקוטי תורה, שילמד אותו 5 פעמים, שיהיה בקיא בליקוטי תורה. זאת אומרת, זה נקרא הפרשה החסידית, יש את התניא, יש את תורה שבכתב, יש את הפרשה החסידית. ובאמת בדרושים של ליקוטי תורה ותורה אור, ישנם דברים מעניינים מאוד, שהם לא רק מחזקים את האמונה, בלשון של הרבה, מחיים את האמונה. נכון, היום יש כל כך הרבה ספרי חסידות, ויש מה ללמוד מכל האדמורים, ובטח מהרבה, בוודאי שיש מה ללמוד, אבל בכל אופן יש איזה עניין מיוחד, לפחות לעבור על דרוש אחד, על קטע מסוים, כל שבוע, בפרשה החסידית של ליקוטי תורה, וככה היה סדר מקדמת דנה, שהיו לומדים במשך השבוע, אבל כל פנים בשבת בבוקר, היו לומדים, שגם הרבי היה אומר מאמרים, אז הוא היה אומר, כמו שמובאר בליקוטי תורה, בפרשת השבוע, בפרשה החסידית, והיה גם הלשון שאומרים, כמו שיש ביידיש אומרים, האם אמרת שני מיקרו ואיך הוא תרגום, אז ביידיש אומרים, שמעבר סדרה, האם העברת את הסדרה, כך אומרים ביידיש, מעביר את הסדרה,
יש פרשיות, אז גם יש ביידיש ששואלים, אם כבר העברת את הסדרה בליקוטי תורה, מעביר סדרה בליקוטי תורה, כמו שיש שניים מקרא ואחד תרגום. כל פנים, נלמד לפחות קצת מליקוטי תורה, מה שלמדנו משבת, שבת האחרונה זה מאמר שהוא, כל מאמר בליקוטי תורה, אז הפתיח זה רק פתיח. בעצם התכנים בפנים מתאימים לכל יום, לכל זמן ולכל שעה. המאמר הזה מדבר בעריכות מה זה נקרא עבודת השם מתוך פנימיות. איך יכול להיות יהודי שהוא שומר תורה ומצוות לחלוטין, והוא צריך לחזור בתשובה. אנחנו רגילים שלחזור בתשובה, זה אם אדם יודע שהוא חטא, אדם יודע שהוא עשה דבר בלתי רצוי. אבל אם אדם יודע שהוא, ברוך השם, מהדר קלה כבחמורה, ודורש מעצמו, ומשתדל גם להיות איש חסד, וגם ללמוד, וגם, אז מה הוא צריך לחזור בתשובה? פה ושם איזה שניות שהוא מפספס? נו, גם זה אפשר להסביר. אנחנו נראה היום שהמובן תשובה הוא מובן אחר לחלוטין. לא שזה במקום ההסבר הפשוט בתשובה, שתשובה הכוונה לומר, סור מרע ועשה טוב. אלא גם אדם שסור מרע ועשה טוב בסדר, המושג של תשובה הוא מושג מאוד פנימי. ושנסתכל קצת במאמר, נבין על פי זה דברי הזוהר, שמשיח בא להחזיר את הצדיקים בתשובה. ועיקר העניין של תשובה יהיה בביאת המשיח. תשובה אמיתית תהיה בביאת משיח. תשובה לפי המבואר כאן, נקודת הדברים, שתשובה זה החזרת פנים בפנים. מה פירוש להחזיר פנים בפנים? יש אדם שהולך רחוק ממך, אז הוא רחוק ממך. יש אדם שעומד קרוב אליך מאוד, אבל שהוא עומד אליך קרוב, הוא עומד עם הגב. עכשיו הוא עומד עם הגב, וכל מה שאתה אומר לו הוא עושה. תעשה ככה, תעשה ככה, תעשה ככה, והוא עושה את הכל. אבל לפועל הוא עומד עם הגב. מה פירוש לעמוד עם הגב? הכוונה לומר, האם מה שהוא עושה, הוא עושה זה מתוך פנימיות, מתוך חיות, מתוך שמחה, מתוך דביקות, מתוך אהבה, מתוך רצון להיות ביחד בלב, הוא שעושה את הדברים, כי זה מה שכתוב בספר, וצריכים לעשות את הדברים. אז תשובה, במובן הפנימי, זה החזרת הפנים. יאר השם פניו אליך. אז יכול להיות היום שעשינו הרבה מצוות, אבל כל אחד הרי יודע, שהרבה פעמים אנחנו עושים הרבה דברים, כי כך כתוב בספר וכך צריך לעשות. אבל זה לא נהפך להיות דבר חי שאתה עושה זה בהחזרת הפנים. יאר השם פניו אליך, הכוונה לומר שאדם עושה דברים בהארת הפנים, שהפנימיות שלו והלבביות שלו, הוא עצמו נמצא בתוך העניין, זה חלק שלו, הוא עושה באופן של החזרת פנים בפנים. כמובן של המושג פנים יש כמה וכמה שלבים, אבל כל פנים מה שברור, שמה שעושים מצוות אנשים מלומדה, לא יכול להיקרות פנים. זה בסדר גמור, זה מצווה ומגיע לך על זה שכר ואין תלונות, אבל להגיד שעשית זה באופן של החזרת פנים בפנים, זה משהו אחר לגמרי. וכאן הרבי מבאר את היסוד לעניין הזה, באיזה אופן זה תשובה בכזה אופן. בוא נראה בפנים. כי ביום הזה יחפר עליכם לתאר אתכם מכל חטאותיכם לפני השם תתארו. להבין כפל לשון לתאר ותתארו. לתאר אתכם ואחר כך תתארו. אם אני כבר מתאר מישהו, אז מה צריך עוד פעם לתאר אותו? צריך לבאר עניין עשרת ימי תשובה, ולמה הוקבעו 10 ימים דווקא. והיום הזה הוא יום העשירי יחפר עליכם. על כל זמן שעושים תשובה, היה צריך שיומך להם מיד. מה זה קשור לעשרת ימי תשובה? תשובה הרי אין לך דבר שעומד בפני התשובה. כל פעם שיהודי חוזר בתשובה, הקדוש ברוך הוא מקבל אותו. מה זה קשור עם זמן? אם אדם חוזר בתשובה ביום רגיל, השם לא מקבל אותו? מה המיוחד של הימים האלו? שאלה נוספת שלא כתובה כאן בפנים. הרי יום הכיפורים זה בא אחרי 10 ימי תשובה. ואחרי שיהודי כבר חזר בתשובה בחודש אלול, והתעורר, אז פתאום אומרים לו, ביום הכיפורים אתה צריך לעשות עוד פעם תשובה. השאלה מתחזקת עוד יותר, שהרמב״ם כותב בהלכות תשובה, שיום הכיפורים הוא זמן תשובה לכל. לכל, גם לאלו שהם חזרו בתשובה באלף אלול, גם לאלו שחזרו בתשובה בעשרת ימי תשובה. עדיין, ביום הכיפורים זה זמן תשובה לכל. אדם אומר, אבל התוודתי, התחרטתי והפסקתי וקיבלתי על עצמי, תודה, קיבלתי על עצמי להתנהג כראוי,
מה עליי לחזור בתשובה. זאת אומרת שגם אדם שהוא באמת שלם במעשיו, בפרט בעשרת ימי תשובה, שכולם בהתעוררות, עדיין ביום הכיפורים יש איזו תשובה יותר פנימית. וזה ייתן לנו הבנה במה שאומרים כל יום בתפילה, והחזירנו בתשובה שלמה לפניך. יש תשובה ויש תשובה שלמה. ותשובה של להחזיר פנים בפנים זה סוג תשובה אחרת לגמרי. ברוך אתה אדינו אלינו מלאך אלום שהכל נהיה בדבור. אך העניין הוא, כי עניין התשובה הוא להשיף פנים בפנים. כי הלא התשובה הוא לשוב ולהתקרב אליו יתברך. ולכאורה לא שייך לשון זה לגבי הקדוש ברוך הוא. הכתיב בית השמיים ואת הארץ אני מלא. ולמה צריך לשוב ולהתקרב אליו יתברך? ובמה נתרחק? מה פירוש המילה תשובה? שאתה שב לאיזה מקום. מהקדוש ברוך הוא הרי אי אפשר להתרחק. אתה יכול להתרחק ממנו. אבל אי אפשר הרי בהרגשה שלך אתה יכול להתרחק. אבל אתה לא יכול לשוב אליו, הוא נמצא הרי בכל מקום. לתתר פנוי מיני, הקדוש ברוך הוא נמצא מקום, בכל מקום, אז איך שייך להגיד שהקדוש ברוך הוא מסתלק מאיזה מקום, ולחזור בתשובה, הכוונה לומר שהוא יחזור בתשובה, ויהיה החזרת הפנים, אנחנו חוזרים בתשובה. מה שייך להיות רחוק ממנו, הרי לתתר פנוי ממנו. או, אנחנו מתרחקים, אתה יכול להתרחק מי שנמצא בכל מקום? יש מקום הרבה מי בואו יכולים לדור באותה דירה. אומרים, הקדוש ברוך הוא יכול לדור איתנו, אז אנחנו לא יכולים לדור. כן. מה שהוא בעל גאווה, הוא לא נותן מקום לקדוש ברוך הוא, אז הוא מרחיק את עצמו. איך זה מתסתדר עם מה שאנחנו יודעים שלט אתר פנוי מיני? והוא נמצא בכל מקום, הוא נמצא בכל מקום בתכלית התוקף. הוא נמצא בכל מקום, אז מה שייך ללכת ממנו? אנחנו פותחים את המדלת. אוקיי, בסדר. אז אני שואל, האם אפשר להתרחק ממנו? ממנו אי אפשר להתרחק. להתרחק ממנו אי אפשר, הוא נמצא איתך בכל מקום. אפשר להפנות את הגב. אז אם אתה מפנה את הגב, אז אתה צריך לחזור בתשובה, ואתה לא יכול להתרחק ממנו. בשעת החטא, הקדוש ברוך הוא מחיה אותך. כשאש אדם נמצא במקום הכי נמוך שהוא עושה משהו, אפילו שהוא נמצא בבית עבודה זרה, הקדוש ברוך הוא נמצא איתו. הקדוש ברוך הוא מחיה את אותו מקום, וגם מחיה את האדם החוטא. לתתר פנוי ממנו, הוא נמצא בכל מקום. אבל אתה נמצא כרגע באופן כזה שאתה מפנה גב אליו. ובמילא גם אתה לא מרגיש אותו. גם להפנות גב אי אפשר להפנות. איפה שלא תלך הוא שם. להפנות גב, אתה מצדך, אתה עומד איתו, אבל עם הגב. הוא נמצא, אבל אתה עומד עם הגב. עומד עם הגב, זה לא שאתה בורח ממנו. אתה נמצא איתו. אתה נמצא איתו, אבל אתה מעמיד. אלא העניין הוא, כמשל שני בני אדם, שעומדים זה אצל זה, רק שחוזרים עורף זה מזה. אין לך ריחוק גדול מזה, ואין קירוב, אלא בהחזרת פנים על פנים. הוא אומר פה, אין לך ריחוק גדול מזה. אם אתה הולך מבן אדם רחוק, אתה לא כל כך רחוק ממנו. אם אתה הולך ואתה הולך מהפנים אחורה, אדם יוצא מבית כנסת, מהכותל המערבי, יוצא מיחידות והולך מהפנים אחורה. אומר, אבל אני איתך. שאדם עומד מאוד קרוב אל מישהו, ממש צמוד, ומפנה גב, זה ריחוק יותר ממי שנמצא בקצה העולם. כי זה הפרוש, אני הכי קרוב אליך, ומצד שני אני נמצא במקום כזה שאני לא רוצה להכיר בך. אני קרוב אליך לגמרי, אני עומד עם הגב. אין לך ריחוק גדול מזה. מה זה החזרת הפנים? וכך, שאדם מחזיר את פניו, וכך היא נכתיב, וראית את אחוריי, ופניי לא יראו. שיש פנים ואחוריים למעלה. וכתיב יאיר השם פניו אליך פירוש, שההשפעה תהיה בבחינת תארת פנים מפנימיות רצונו. כדכתיב האוהב את יעקב. כמו שמצד האדם, יש האדם עומד עם הפנים לקדוש ברוך הוא, ויש האדם עומד עם אחוריים לשם, גם למעלה כביכול, יש השם משפיע לנו בהארת הפנים, עם שמחה, עם טוב לבב, הוא נותן מהפנימיות שלו, ויש איך שהשם מחיה את כל העולמות, ואת כל הקליפות. למדנו בחסידות, יש עצמיות, פנימיות, חיצוניות ואחוריים. הקליפות שמנגדים להשם, הם מקבלים מבחינת אחוריים. כמו שאדם נותן למישהו, לשונא שלו, שהוא חייב לתת לו, הוא נותן לו, זורק לו מאחורה. חיצוניות, כל קליפת נוגה זה חיצוניות. ג' קליפות עצמאות מקבלים חיות מבחינת אחוריים. קליפת נוגה, שזה לא דברים שזה נגד השם,
אבל זה לא דברים שמספרים על הקדוש ברוך הוא, כי זה דברים נוטרליים, הם מקבלים מחיצוניות. מה זה פנימיות ועצמיות? פנימיות זה תורה ומצוות, באופן כללי, והעצמיות הכוונה לומר, שבתוך התורה ומצוות האדם מוסר את נפשו. כלומר, יש תורה ומצוות, בכלל הוא נמצא בפנימיות עם הקדוש ברוך הוא. אבל אין פה התמסרות. אז הוא לא נמצא באחוריים, כי הוא עושה את רצון השם. הוא גם לא נמצא בחיצוניות, כי הוא כרגע מניח תפילין. אז הוא בפנימיות. זה לא שהוא הולך לעבודה. אדם הולך לעבודה זה חיצוניות. זה משרת את הפנימיות. זה קליפת נוגה. אבל כשאדם שם את כל כולו בתוך עבודת השם, אז זה לא רק הפנימיות, הוא נמצא עם העצמיות עם הקדוש ברוך הוא. כאן הרב עושה את החלוקה הכללית בין פנימיות וחיצוניות. כל העניין של ברכת כהנים אומרים, יאר השם פנה ואילך. שהקדוש ברוך הוא ייתן לך את הפנימיות, שיהיה לך הערת הפנים. הערת הפנים שתקבל את הדברים כמו שאדם יש לו אוהב. הוא נותן לה אוהב מתוך אהבה משהו, אז הוא נותן לו באהבה, בחשק, הוא מתחבר איתו. יש פה חיוכים ונתינה בלב שלם. זה מידה כנגד מידה גם מצד האדם, שהאדם פונה לקדוש ברוך הוא בפנימיות לבבו, אז גם מלמעלה יש שערת הפנים. היה זה נהוג בחב"ד, שכשהשם ציבור שאין כהנים, אז להסתכל על שליח ציבור שהוא אומר כאן כהנים. כן. צריך להשתדל לגאות הפנים שלו, או שלא משנה איך זה... איפה שאתה עומד זה בסדר. מה החדיים בעצם כהנים? לא כהנים. שעומדים בברכת כהנים, אז כתוב לעמוד פנים מול פנים. לכן משתדלים לא לעמוד בצדדים, להיות כמה שיותר, זאת אומרת, כל פנים, צדדים זה גם אפשרי, הכי טוב להיות יותר ככה, בכיוון כי יהיה פנים כנגד פנים, ככה הגמרא לומדת. אז בכלל, שמישהו מברך אותך, אז לעמוד בצד או לעמוד באחוריים זה לא מתאים, כי כל הברכה זה משהו שנותן לך מעומק הלב. אז אדם עומד מול המברך, הוא מקבל את הברכה. במקום שאין כהן והחזן הוא שליח ציבור, אז הוא כרגע כביכול מעביר איזה סוג של ברכה מהכהנים. הוא כרגע שליח, הוא לא כהן, אבל אומרים על הברכות האלו, הוא חוזר על מה שכתוב בתורה. אז כנראה זה הסיבה שמשתדלים להסתכל עליו שיהיה איזה כיוון מסוים. עכשיו, אבל זה הנהגה שהיא בגדר הידור דה הידור דה הידור, זה לא... אבל החזן כן פועל, ודאי שהוא פועל, אחרת לא היו עונים על זה אמן, אחרת לא היו מזכירים את זה בתפילה. עד שהחזן חוזר, אז הוא אומר, ריבונו של עולם, זה שכתוב בתורה, תברך אותנו בברכה. אם יהודי אומר לחברו ברכת כהנים מכל הלב, אז הוא גם פועל משהו, כי ממלכת כהנים וגוי קדוש. אבל שכהן מברך, וכהן מברך בברכה, הוא בהארת הפנים בשבת, ביום טוב, אז הברכה מגיעה ממקום יותר גבוה. אבל כל פעם שיהודי מברך את חברו ברכת כהנים, אז הוא אומר, כתבת בתורתך. אנחנו לא כהנים, אבל משהו יש בזה. הוא כתיב, הרבה בשמחת תורה באחד השנים, ביקש שכל אחד יברך את חברו ברכת כהנים, היה התעודות מאוד מיוחדת, היה איזו התעוררות מאוד גדולה, זה היה לפני 40 שנה, והרבה אמר, מכיוון שזה זמן של עת רצון, צריך ישועה, שכל אחד יברך את חברו ברכת כהנים. הרי בעצמו פתח את הסידור, בירך את כולם ברכת כהנים, וביקש שכל אחד יברך, כל אחד יברך, אז יהודים מברכים. הוא כתיב כי מחו אמחה, ולכן ההשפעה שמשפיע לאחיותו, הוא מבחינת אחוריים. דהיינו כמן דשדי בתר כתפוי שנותן לסונו, שאינו נותן ברצונו גמור, רק מי שמוכרח להשפיע. ואין ההשפעה הזו מבחינת פנימית ועיקר רצונו. ומות העולם שהקדוש ברוך הוא שונא אותם, שעליהם כתוב כי מחו אמחה, הקדוש ברוך הוא לא משפיע עליהם מתוך אהבה וחשק. הוא שם אותם בעולם בשביל שיהיה אפשרות להתהפך חשוך עלי נאורה. הקדוש ברוך הוא שם את הסונים בעולם כדי שיהיה אין של בחירה חופשית. אז החיות שהוא מחיה אותם זה בשביל משחק מסוים, בעצם הוא לא רוצה אותם. אז באיזה אופן הוא נותן להם? באופן של אחוריים. אז ומות העולם שמקבלים מגיעים מקליפות התמאות, מקבלים מאחוריים. יכול להיות מצב שחס ושלום, שהאדם יונק כרגע מקליפה, אז הוא גם מקבל מבחינת אחוריים. אז צריך להשתדל שהאדם יעמוד פנים עם פנים, שלא יקבל לא מאחוריים ולא מחיצוניות, אלא שיקבל מהפנימיות והעצמיות. חיצוניות הכוונה לומר שאין בזה מטרה לעצמו. פנימיות זה מה שיש את המטרה לעצמו. השמות ישראל, תורה ומצוות זה פנימיות. כל דבר שהוא אמצעי זה חיצוני. כל דבר שהוא מנגד נקרא אחוריים. וכל דבר שנעשה לא עם כל הכוחות, זה נקרא פנימיות, ועדיין לא נגעת בנקודה העצמית. אבל לעם ישראל, הצדיק, עם ישראל עמך כולם צדיקים, בהשפעה
מבחינת פנימיות רצונו, שנותן ברצון גמור ובהרת פנים בשמחה ובטוב לבב, ברוב עוז וחטבה. אבל דרך זה יובן גם כעניין התשובה, כי נכתיב כי פנו אליי עורף פירוש, כי פנו אליי, שפונים אליו יתברך בקיום תורתו ומצוותיו, אבל מכל מקום אין זה אלא בבחינת עורף, שאינו מבחינת פנימיות הרצון מאהבה ותשוקה, אלא מצוות אנשים מלומדה והולך בקרירות. כי פנו אליי עורף, מה הפרוש פנה? אני פונה אליך, אבל עם העורף. ואת אני עומד, ואני שומע מה שאתה אומר, ואני מבצע את מה שאתה אומר לי, אבל זה עורף. מה זה עורף? מה ההבדל שאני רואה את העורף של אדם או הפנים? בעורף אני לא יכול לדעת שום דבר איפה האדם אוחז. לא יכול לדעת. חוכמת אדם תאיר פניו. אתה רואה את הפנים שלו, הוא קיבל אותי במאור פנים, הוא חייך, הוא היה במצב רוח טוב. בפנים אפשר לראות את הדברים. פנים זה פנימיות. אתה יכול לראות את הפנימיות של האדם. אז לפעמים אתה פונה למישהו ואתה עושה כל מה שהוא אומר, וזה הכל עם העורף. אתה עושה 100% מה שכתוב, אתה מקיים את הכל, אבל זה עדיין עם עורף. זאת אומרת, זה הפירוש שהוא עושה את הדברים מצוות אנשים מלומדה. בתשובה היא החזרת פנים בפנים, להיות פנימיות רצונו וחפצו בתורת אשר מצוותיו, בשמחה ובטוב ליבב מרוב כל. אז מה זה התשובה? התשובה זה לא שהוא נמצא בתורה ומצוות, אלא התשובה הכוונה לומר שהוא חפץ ורוצה את התורה ומצוות בשמחה ובטוב ליבב מרוב כל. זה נקרא העניין של עבודת התשובה. אז אם אלה התשובה שייכת לכל אחד מאיתנו, על כל דבר שאדם עושה, שאלה באיזה אופן הוא עשה את זה. כבר יש כאן תשובה לשאלה ששאלנו, כי ביום הזה יחפר עליכם לתאר אתכם מכל עבודתכם ולפני השם תתארו. יחפר עליכם, יחפר עליכם מדברים שעשינו לא כמו שצריך, או שלא עשינו. זה שלב ראשון. יש שלב שני, כבר התכפרנו. הדברים האלו כבר נעשו. אבל עדיין זה לא נעשה בהארת הפנים. זה לא נעשה בשמחה ובטוב לבב מרוב כל. שמחה ובטוב לבב מרוב כל, הכוונה לומר יותר מכל תענוגי עולם הזה ויותר מכל תענוגי עולם הבא. כמה שאדם יכול להבין מה זה תענוגי עולם הבא, יש לו במצווה חיות ושמחה יותר מכל זה. זה מצב של תשובה שאדם נמצא באופן של פנים בפנים, שכל הפנימיות שלו נמצאת עם הקדוש ברוך הוא. נו, איך מגיעים לכזה תשובה? איך אפשר להגיע לכזה מצב של תשובה? תשובה רגילה יותר קל לעשות אותה. תניח תפילין, תשמור שבת, תקווה איתים לתורה. אל תגנוב, אל תדבר לשון הרע. מה הדרך להגיע לתשובה שאני אתחבר להשם בהארת הפנים? שאני אפנה אליו בהארת הפנים בחשק ובשמחה ובטוב לבב. זו תשובה שהיא הרבה יותר מורכבת. כי מעשה התשובה לעשות זה קל. אבל להתחבר לדברים באופן של החזרת הפנים, זה דור. אז כאן בעצם המאמר עכשיו רוצה לתת לנו דרך להבין איך יהודי יכול להגיע להחזרת הפנים לתשובה באופן הפנימי. איך תהיה בחינה זו עבודת השם קבוע בנפש האדם? צריך להקדים תחילה מאמר הזל גדול תלמוד שמביא לידי מעשה. מכלל שהמעשה הוא העיקר. והתלמוד אינו גדול, אלא במה שמביא לידי מעשה. ואמרו רזל, הלומד שלו לעשות, מוטב שנהפך לו שלייתו. מה רואים ממאמרי חזל אלו? שמה העיקר? העיקר זה עניין המעשה. כל העניין של התלמוד להביא את האדם למצב של מעשה. אם חס ושלום האדם לא רוצה לעשות, או שהוא לומד שלו על מנת לעשות, מוטב לו שלא בא לעולם. אבל זה סתירה. בירושלמי אמרו על פסוק, וכל חפצים לא ישבו בה, אפילו חפצי שמיים, שכל המצוות אינן כדאי אפילו לדבר אחד של דברי תורה, שמעלת עסק התורה יתרה על מעלת קיום המצוות. בירושלמי כתוב על הפסוק, וכל חפצים לא ישבו בה, שאפילו חפצי שמיים, לא כל חפצך, יש שני פסוקים במשלי. פסוק אחד במשלי כתוב, וכל חפצך לא ישבו בה. פסוק שני כתוב, וכל חפצים לא ישבו בה. כל דבר שיש פה איזה רצון וחפץ לו, מי רוצה את המצוות? השם. אז שלמה המלך אומר, וכל חפצים לא ישבו בה. אפילו הרצון ופנימיות הרצון של הקדוש ברוך הוא בעניין המצוות, לא ישבו בה. זה לא מגיע למה שהשם רוצה את התורה. אז רואים שהעיקר זה תורה ולא מצוות. יש לנו כאן סתירה. מה העיקר? האם העיקר זה מצוות גדול תלמוד שמביא לידי מעשה? או שאפילו המצוות
שזה חפצי שמיים, הם לא ישבו למעלת התורה. שם הירושלמי אומר אבל שמתכוון המאור שבא בסוף יחזור על אבותיו. נכון. זאת אומרת, מה, שילמד תורה בסוף זה יחזור על אבותיו. אז עדיין המאי שקיום המצוות זה הרבה. זה העיקר. כן. אוקיי. וגם בגמרא שלנו, רמו קראי הדדה, כתיב וכל חפציך לא ישבו בה, חפציך ולא חפצי שמיים. וכתיב וכל חפצים לא ישבו בה אפילו חפצי שמיים. גם בגמרא בבבלי שואלים את הסתירה הזו בין שני הפסוקים במשלי. ומשנה, הגמרא מתרצת במועד קטן, כאן במצווה שאי אפשר לעשותה על ידי אחרים, וכאן במצווה שאפשר לקיימה על ידי אחרים. שמצווה שאפשר לקיימה על ידי אחרים, יניחנה ויעסוק בתורה. אז הגמרא אומרת, מה שכתוב בכל חפצים, כל חפציך לא ישבו בה, מה הכוונה לומר? החפצים שלך לגבי תורה לא ישבו. אבל מה וכל חפצים לא ישבו בה, הכוונה לומר, מצווה שאפשר לעשותה על ידי אחרים, אז כל חפצים לא יגיעו למעלת התורה. כי אם מישהו יכול לקיים את המצווה, ואתה יכול לשבת ללמוד תורה, שבת ללמד תורה. אבל אם זה מצווה שאי אפשר לעשותה על ידי אחרים, אז אומרים, וכל חפציך לא ישבו בה. אם זה מצווה שאי אפשר שיקיימו אותה, אז היא לא נעלית יותר מלימוד תורה. אבל מה רואים מכאן? שאם מישהו כן מקיים את המצווה הזו, אז תורה יותר נעלית. ולמרות שלכאורה התורה באה לבאר ולפרש את עניין המצוות, ולפי איך שלמדנו בספר התניא, התורה זה חוכמה, ומצוות זה רצון, בכל אופן אם הרצון האלוקי מתבצע, אז אומרים, כל חפצים לא ישבו בה, שבת תלמד תורה, אז עוד פעם רואים את מעלת התורה, אז מה יותר נעלה? תורה ומצוות. יש כאן דיון מעניין, והביור פה ביור עמוק מאוד, לבאר מה המעלה של תורה מעל מצוות. וגם להבין מה אמר הזל, כל העוסק בתורה תולה כאילו יקריב עולה, העוסק בתורת מנחה כאילו יקריב מנחה. הלא, הקורבנות תלויים בבית המקדש ובמזבח, והקרבה תלויה בכהנים דווקא. ואיך מעלה עליו הכתוב כאילו יקריב, והוא איש זר, השלום מבני הכהנים, וגם אין כאן לא בית המקדש ומזבח. הגמרא אומרת שכל מי שעוסק בתורת עולה, כאילו יקריב עולה. אתה נמצא היום, אין בית המקדש ואתה לא כהן. ואומרים שברגע שאתה מתעסק בתורה הזאת של הקורבן, כאילו אתה הקרבת קורבן. זאת אומרת, שאת המצוות אי אפשר לקיים היום, אבל תורה אפשר כן. אז עוד פעם רואים שמה? שתורה יותר נעלית ממצוות. ישראל, תורה יותר נעלית ממצוות, איך אתה רואה זה? שמתי שיהודי לומד תורה, הוא פועל מה שאי אפשר לקיים על ידי מצווה. מצוות הקרבת הקורבן הוא לא יכול להקריב היום. אבל שהוא לומד תורה כאילו שהוא הקריב את הקורבן, אז יוצא שיש בתורה מעלה שאין במצוות, שתורה פועלת את אותו עניין של מצוות, גם שאין בית המקדש וגם שאין כהן. נכון שהלשון כאילו, אבל כאילו זה כאילו, כאילו הקריב עולה. אז עוד פה רואים את המעלה של לימוד התורה, מה שאין במצוות. איך יכול להיות שיש בכוח התורה לפעול משהו שאי אפשר לפעול כי אין בית המקדש ואין כהן ואין מזבח, ואיש זר שלומד תורה יכול לפעול את העניין על ידי לימוד תורה? מה אתה אומר נדב? יש כאלה שהתעצמו כל כך עם התורה שהם נפטרו ממצוות, כמו רשי. אוקיי. ועוד דומה. אתה גם מביא איזה נקודה בתורה שרואים שיכול להיות שאדם נמצא בכזה מצב של תורה שכרגע הוא פטור ממצוות, נכון? עוד פעם רואים איזה מעלה נפלאה שיש בתורה. השכל הישר בפשטות, לפני שנראה את העומק של העניין, אם יש לך אפשרות לקיים מצווה, שזה תכלית, כל התורה, זה פירוש וביור המצוות, ולא המדרש עיקר, אלא המעשה, והמעשה הוא העיקר, וגדול תלמוד שמביא לידי מעשה, אז ברור שכל אפשרות לקיים מצווה, צריך לקיים מצווה. פה אתה אומר, אם המצווה נעשית על ידי אחרים, שבת תלמד תורה. היום אתה יכול לחפר גם על ידי זה. צריך להבין מה יש כל כך בתורה. מה יש בתורה, עוד מעט נראה ש... סוג הלימוד תורה המדובר כאן, זה אמיתות עניין התשובה. העומק של עניין התשובה, זה לימוד תורה באופן מסוים. כשלומדים תורה באופן מסוים, זה תשובה הכי שלמה, יותר מאשר קיום המצוות. וזה מתחבר היטב עם מה שלמדנו בתניה, באיגרת התשובה, שמה זה תשובה עילאה, יעסוק באורייתא.
אבל מה, כל לימוד תורה זה נקרא תשובה? מה הכוונה? איך יכול להיות שיהיה בלימוד תורה צד של תשובה, שזה יותר נעלה מאשר קיום המצוות? ויש זמנים שאדם לומד תורה, וזה בעצם סוג של תשובה, שעל זה אומרים שזה החזרת פנים בפנים. הרב עכשיו רוצה להביא את לקרב אותם לעניין, שמה זה החזרת פנים בפנים, סוג ואופן מסוים שאתה לומד תורה, שזה לא שאתה לומד תורה כמו שאתה מקיים מצווה, אלא זה זמן שאתה מחזיר פנים עם פנים עם השם. אתה רוצה להרגיש את הפנים שלו, ואתה ניגש עם הפנים שלך, וסוג לימוד תורה כזה, של החזרת פנים בפנים, זה אמיתות עניין התשובה, שאפילו למעלה מעניין של מצוות. זאת אומרת, לא סוג תורה רגיל, שאדם לומד כי הוא מקיים כרגע מצווה, אלא אופן יותר פנימי ועמוק, למה הוא לומד תורה, מאיפה זה מגיע לימוד תורה שלו, מאיזה ביטול ומאיזה תשוקה, שזה אמיתת עניין התשובה. צריך להבין את זה. זה שני אופנים, כמו שדיברנו שיש מצווה שאפשר לעשותה לידי אחרים ומצווה שאי אפשר, שני סוגי לימוד תורה, לימוד תורה כמצווה, או לימוד תורה כעניין של תשובה. יובן כל זה על פי ביור עניין מעלת התורה בכללה, שהיא מצווה לכל אחד ואחד ללמוד כל הלכות התורה, אפילו הלכות שאינן צריכות לכל אדם, כגון דיני הוראת איסור ויתר, שאינה מסורה אלא למורה הוראה, כגון משפטים שבין איש לרב, שאינם מסורים אלא לדיינים, ואף על פקין המצווה היא על כל אדם, אפילו מי שאינו רוצה, להיות דיין ומורה הוראה בישראל. לימוד תורה צריך ללמוד את הכל, לא רק דינים שנוהגים בזמן הזה, ולא רק דינים שנוהגים לפועל, אלא כל אחד צריך ללמוד את כל התורה כולה, גם דיני איסור ויתר שקשורים רק למורה הוראה, וגם דברים שאתה לעולם לא תגיע לזה. זאת אומרת שיש עניין בידיעת התורה, לא רק לרכוש ידיעות מה שנוגע למעשה בפועל, יש עניין של לימוד התורה בכלל, ויש חובה לכל אחד ללמוד את כל ההלכות של התורה. פה תמון את העניין של התשובה של החזרת פנים בפנים, דווקא בלימוד תורה הזה, שאדם לומד את כל התורה כולה. מאיפה זה מגיע? זאת אומרת, בואו ננסה להבין. מה ההבדל בין אדם שלומד רק את הדברים שנוגעים לפועל, לאדם שלומד את כל התורה כולה? אדם שלומד את הדברים שנוגעים לפועל, זאת אומרת, הוא אומר, אני לא רוצה להיכשל, לעשות משהו נגד רצון השם. נפלא. זה התחלה. זה התחלה וזה העיקר וזה הבסיס והיסוד. אבל הוא אומר, דברים שלא נוגעים לפועל, אני לא לומד. במילים קצת גסות. זאת אומרת, את הקדוש ברוך הוא בעצמו, מה שלא נוגע אליך, אתה לא מחפש להכיר. זאת אומרת, מה שאתה לא רוצה להסתבך איתו, מה שאתה לא רוצה לגרום, שאתה חס ושלום תפרוק עול, ותגרום משהו נגד רצונו, זה אתה ניזר. אבל להיות איתו בשביל להיות איתו, ולא כדי שאתה לא תסתבך איתו, שם אתה לא כל כך. זאת אומרת, אתה באמת לא מחפש את התורה, כי אורייתא וקודש בריך הוא כול אחד. אתה לא מחפש לחבק את המלך, ולא רק לחבק, אלא להתייחד ולהתקלל איתו, ולהיות חלק ממנו ממש, כפי שלמדנו בתניא שבשעת לימוד התורה, החבד של האדם והחבד של הקדוש ברוך הוא, מתחברים ונהיו לאחדים. אתה לומד רק מה שאתה צריך, כדי לא להיכשל וכדי לא להיענש, או כדי לקבל שכר על זה. כי אתה אומר, אני מקיים מצווה. אז זאת אומרת שכביכול את הקדוש ברוך הוא בעצמו, מצד עצמו, חס ושלום חסר לך בזה. אבל ברגע שיהודי מבין שהתורה זה הוא וחוכמתו אחד, אז כל פסוק בתורה וכל מאמר חז"ל, וכל תוספות וכל הלכה וכל עניין, רגע, אני מחבק את המלך. אני כרגע שאני לומד את הדבר ואני מבין אותו, כל שכן בתורה שבעל פה, שאדם צריך להתעמק ולהבין, אז זאת אומרת שהחוכמה בינה דעת שלי כרגע מתייגים כדי שהמוח שלי בתוכו ישרה החוכמה בינה דעת של למעלה. הרי הקדוש ברוך הוא שם את עצמו בתוך התורה ובחוכמתו אחד. אז כל יגיעה ועיון בתורה, אז האור האלוקי נמצא בתוכך ונהיה חלק ממך. במצוות האור האלוקי מקיף עליך. בתורה האור האלוקי נהיה חלק ממך ממש. זה לא שהאור האלוקי מקיף אותך. הוא נהיה חלק ממך. אז בוודאי שהעניין של קיום המצוות זה דבר ראשון. לבושים ומזון. כמו שלמדנו מתן לבושים ומוזן. מזון הכוונה ממש זה חלק, זה מתייחד פנימי. אבל שאתה רוצה להכיר מישהו, שאתה אוהב מישהו, אתה רוצה להכיר אותו עם כל הפרטים שלו.
סימן של אהבה אמיתית, שאתה רוצה להכיר אותו עם כל הפרטים. מה ההבדל בין עבד לבין אוהב? עבד אומר, אני רוצה לדעת כל מה שהוא מבקש ממני, ולדעת בדיוק ולקיים את זה 100%. בכלל לא מעניין אותי מה הלך רוח שלו, איפה הוא נמצא, ומה מהלך הנפש שלו. אני עובד אצלו ומקבל משכורת, ואני לא רוצה שיבוא אליי בתלונות, ואני רוצה להיות עובד מצטיין. אז אני לומד כל מה שאני צריך להיות. כל מה שאני צריך כדי לבצע את הדברים. בן אוהב, שיש לו אהבה, הוא רוצה להיות איתו כל הזמן, ורוצה להכיר אותו עד הסוף. אין נקודה שהוא לא רוצה להכיר. כל נקודה בתורה, זה חלק ממנו. זה חלק ממנו, וזה החוכמה האלוקית. אז זה מעניין אותו, זה מדבר אליו, והוא ניגש לזה מתוך רצון להתייגע, כמה שהוא יכול להתייגע, כמה שהוא יכול ללמוד בעיון, כי כאן הוא נמצא עם הקדוש ברוך הוא בעצמו. זה לא רק שהוא מכיר אותו. כרגע הקדוש ברוך הוא נמצא בתוכו ממש. הוא מתייחד ומתחבר איתו ממש. החבד שלמעלה נמצא בתוך החבד של האדם. זה יכול להיות רק מתוך מקום של אהבה. זאת אומרת, ברגע שיש אהבה עצומה, אז אין רגע מיותר שאתה לא רוצה להיות איתו. ואיך מגיעים לכזו אהבה? ואתה רבי מדבר כאן שלהגיע לבאגית בו יומם ולילה מתוך עניין של אהבת השם. שמכיוון שאתה אוהב אותו, במילא הוא נמצא שם, אז מילא אתה כל שנייה מחפש להכיר אותו. כל רגע שיש לך אתה רוצה להיות איתו, לא רוצה לעזוב אותו. אז כמה שיש לך יותר אהבת השם, בדרך מילא זה יבוא יותר ללימוד התורה. לא שחס שלום במקום מצוות, ברור שהמעשה הוא העיקר. אבל זה שאתה כל כך רוצה למצוא אותו, ולהיות איתו ולהתחבר איתו, זה מגיע למקום שלו. זה לא ש... אם חסר לך בקיום המצווה, ברור שאתה לא נמצא במקום האהבה הזאת. כי אם אתה לא עושה מה שהוא מבקש, או שאתה לא מהדר במה שהוא מבקש, אז מה יש לדבר על זה שבאהבתה תשגה מאוד, ואני רוצה להיות איתך לגמרי. אבל אפילו מה שביקשתי בפירוש אתה לא עושה. אז בבירוש השלב הראשון, שמכיוון שהוא אוהב את המלך ויודע שהוא מלך, והוא אבא, אז הוא מקיים את כל רצונו. זה בבירור שלב ראשון. אבל אחרי שהוא עושה את זה, כל רגע ורגע שיש לו אפשרות להתחבר ולהתייחד ומתייחד. ואת הנקודה הזאת היא, שזה אמיתת עניין התשובה, זה ביטוי של אבא ששם, שנראה זה בקטע הבא, הרב מזריר פה דיוק נפלא, בקריאת שמה, בסדר קריאת שמה. והעניין הוא, הנה כתיב, והיו הדברים האלו ודיברת בה משבטך בביתך. לכאורה פירוש הדברים האלו, היינו האמורים בקריאת שמה, דעלה קי. ובאמת, מצוות קריאת שמה היא בשחרית וערבית ולבד, ולא כל היום. ואיך נאמר ודיברת בה משבטך בביתך ולכתך, דמשמע כל היום וכל הלילה תמיד לא יחשה, בין בשבטך בביתך ובמלכתך בדרך. אומרים שמה ישראל השם אלוקינו השם אחד. שמה יהודי. השם שהוא האלוקים שלנו הוא אחד. משהו שלנו היום הוא יהיה לעתיד לבוא אצל כל אומות העולם. כל אומות העולם יאמינו ויעבדו את אותו השם שהוא אלוקינו עכשיו. אחר כך אומרים, ואהבת את השם אלוקיך בכל לבבך ובכל נפשך ובמעשיך. מיד אחר כך, והיו הדברים האלה אשר הונחים צווך היום על לבבך, שיננת ונונך ודיברת בם. על מה אומרים והיו הדברים האלו? על איזה דברים? על מה שאמרנו לפני זה? על שמע ישראל ועל ואהבת. אחדות השם שבמוח שלי, ואהבת השם שהתעוררה בלבבי, הדברים האלה צריכים להיות כל היום. קריאת שמע אתה לא אומר כל היום, קריאת שמע אתה אומר שחרית וערבית, אבל התכנים שהבנת בקריאת שמע, ושהביאו אותך לאהבת השם, זה צריך להיות אצלך כל הזמן. מה הפירוש? מה הפירוש שאחדות השם ואהבת השם, תהיה אצל האדם כל היום, משבטך בביתך, לכתך בדרך, בשכבך ובקומך, ואחר כך כתוב וקשרתם, ואחר כך בפרשה שנייה כתוב על לימוד תורה. פה כתוב, והיו הדברים האלו, הדברים שדיברנו לעיל, שהם יהיו על לבבך תמיד. באיזה אופן זה יהיה על לבבך תמיד? איך יכול להיות שאחדות השם ואהבת השם יהיה כל הזמן? אלא ודיברת בם בדברי תורה כתיב. ככה חזל דורשים, שמה זה ודיברת בם בדברי תורה? ואם כן צריך להבין מהו הדברים האלה. דמשמע דקאי על הדברים האמורים למעלה, אחד ואהבת. חז"ל אומרים מה זה הדברים האלה? דברי תורה. אבל בפשוטו של מקרא, מה זה והיו הדברים האלו? מה שכתוב לפני זה שמע ישראל ואהבת את השם אלוקיך. ועל זה אומרים והיו הדברים האלו
שמה ואהבת, שזה יהיה הדברים האלו על לבבך. אז איך חזל מחברים ואומרים שהדברים האלו, זה הולך על ודיברת בה מדברי תורה. לכאורה זה שני דברים שונים. והיו הדברים האלו, זה מה שאמרתי לפני זה, אחדות השם ואהבת השם. והדברים האלו צריכים להיות על לבבך. וחזל מחברים את זה עם דברי תורה. אז צריכים להבין מה זה אחד ואהבת. כשנבין מה זה אחד ואהבת, נבין למה דברי תורה זה ביטוי לאחד ואהבת. שנבין מה זה שמע, מה יהודי צריך לשמוע בשמע ישראל, ושהוא מגיע על ידי זה לאהבת השם, אז נבין למה דברי תורה זה ביטוי של אחדות השם ואהבת השם. זאת אומרת, יש לימוד תורה שאתה לומד תורה כי אתה רוצה לקבוע עיתים לתורה. זה לימוד תורה של קיום מצוות. יש לימוד תורה כי פשוט אתה אוהב את השם, ואתה כל הזמן רוצה להיות באחדות השם, והמקום שאתה יכול להיות הכי גלוי באחדות השם כל כולך, זה בנוסף לקיום המצוות, שזה בוודאי, שאתה נמצא כל הזמן מחובר באחדות השם, באמצעות לימוד דברי תורה. זה הנקודה שאנחנו נבין, שאחדות השם, איך זה בא לידי, תצא כל יום אחדות השם, אחדות השם, נו, איך זה בא לידי ביטוי? שאתה לא ממרא את רצונו, ואתה עושה את רצונו. מה אתה עושה בזמן שלך? כל רגע נתון שאתה יכול להתחבר באהבת השם, ומרוב שאתה אוהב אותו, לכן אתה לומד את תורתו, אני אוהב אותו. אז איך אני יכול לגלות את אהבה ולהתחבר עליו? באמצעות דברי תורה. אחי ננודע, פירוש מילת אחד, שהוא לבדו הוא בשמיים וארץ דל דרוכות העולם. כמו שהיה לבדו קודם בריאת העולם. כמו שכתוב, אני אהבה לא שיניתי. שאומרים השם אחד, הכוונה לומר לא שהקדוש ברוך הוא אחד ואין שניים, אלא הכוונה השם אחד שאין שום מציאות מבלדו. וזה הכוונה אתה הוא קודם שנברא העולם, אתה הוא אחרי שנברא העולם, שבעצם הבריאה של העולם לא עשה שום שינוי. גם אחרי שנברו השמיים והארץ, הוא נשאר הוא לבדו. איך זה יכול להיות? משום דקו לקמי קולומה משחשיב, ואין העולמות תופסים מקום כלל. לגביו, לגבי האין סוף, קו לקמי קלו חשיב. אז איך נהיה העולמות? אז הדיוק הוא קו לקמי קלו חשיב. העולמות לא תופסים מקום לגביו התברך. לגבי הקדוש ברוך הוא האין סוף, אין חשיבות לעולמות כאילו הם לא נמצאים במציאות. מצד מה יש כן עולמות? מצד ספירת המלכות. אז זאת אומרת, מצד האין סוף של הקדוש ברוך הוא, כולה כמה כלו חשיב, גם שהעולמות נבראו כאילו הם לא נבראו. מצד מה יש כן מקום לנתינת מקום לעולמות? מצד ספירת המלכות, שזה שם אלוקים, בראשית ברא אלוקים, מצד שם אלוקים שזה ספירת המלכות, שזה האור האלוקי המוגבל, 10 מאמרות שבהם נברא העולם עד ספירת המלכות, שהיא עיקר בריאת העולם, לגבי העולמות כן תופסים מקום. בראשית ברא, לגבי מי יש בריאה? לגבי שם אלוקים. לגבי שם הוויה ושם הוויה איכשהו בלי גבול, אין מציאות של העולם. העולם לא תופס מקום. לגבי המציאות של הנבראים יש מציאות של עולם. רק ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד, מלכותך מלכות כל עמים, שמבחינת מלכותו נתווה בריאת העולמות מאין ליש. העולמות נבראו מצד ספירת המלכות. ברוך שם כבוד מלכותו, השם רצה לברוא עולם, כדי לברוא עולם שהנבראים ירגישו את עצמם, צריך לגלות אור אלוקי מוגבל. מה זה האור האלוקי המוגבל? זה 10 ספירות והעיקר ספירת המלכות, שלגבם יש מציאות העולם. וכמאמר יחיד חיי העולמים מלך, הקדוש ברוך הוא יחיד, ולגביו העולמות לא תופסים מקום, כי הוא בלי גבול. לגבי מה העולמות כן תופסים מקום, הם כן נמצאים, חיי העולמים מלך. כל חיות העולמות, זה קשור עם ספירת המלכות. דעדקו לקמי קלו חשיב, היינו קמי דווקא, מה שאין כן בחינת מלכותו, הוא שכינת וזו השוכנת בתחתונים. כולי קמי קלו חשיב, לגבי האין סוף, אבל לא לגבי ספירת המלכות, שהיא כן מהווה את העולמות, והיא נקראת בשם שכינה, ששוכנת ומתלבשת בעולמות, האור אלוקי המוגבל, ששוכן ומתלבש להחיות את העולמות, לגביו העולם תופס מקום. ואיך נוצר ספירת המלכות? היינו על ידי ריבור רבבות צמצומים, שיהיה נגלה כבוד מלכות, הקדוש ברוך עושה הרבה צמצומים, כדי שיהיה ספירת המלכות. והיא לזאת שאדם מתבונן, שבעצם כל העולמות תופסים מקום רק לגבי ספירת המלכות, אבל לגביו התברך העולמות לא תופסים מקום ולא פועלים שינוי בו, והיא לזאת
ואהבת את אהבה אלוקיך ממש, דהיינו להיות אהבה ורעות הדליבה להיבטל אליו יתברך ממש, להיות נפשו נכללת ובטלה במציאות, באור אין סוף ברוך הוא ממש, תקולה כמי כלו ממש חשיב, שאדם מתבונן שמצד האמת לעולמות אין תפיסת מקום, והוא יתברך אחד, אז הוא אומר רגע, אני מסתכל על העולם, העולם בעצם הוא מוגבל והוא לא נמצא, החשיבות של העולם זה רק בעולם הגבול, זאת אומרת, אדם, שמסתכל על דבר וזה נראה בעיניו כחשוב, זה כל זמן שהקנה מידה שלו זה קנה מידה מוגבל. אז ברגע שהקנה מידה מוגבל, זה נמצא, זה נמצא, זה נמצא. אם הוא חי עם נקודה אינסופית, והוא חי עם זה, אז כל דבר מוגבל לא תופס מקום לגביו. אז ברגע שאדם מסתכל על העולם, ומבין שהעולם נברא רק מספירת המלכות, והעולם הוא מוגבל, ובאמת אין תפיסת מקום לעולם לגבי האין סוף שנמצא כרגע בכל מקום ומקום. אז אדם אומר, רגע, אז מה אני משקיע בעולם? אני אשקיע באין סוף. אני משקיע בדבר שהוא בעצם מוגבל והוא לא תופס מקום. שזה אדם צריך טוב טוב להתבונן ולהבין את זה. בגשמיות, אם יש לאדם לידו אבנים טובות ומרגליות, יש לידו פרוטה של נחושת, אז הוא לעולם לא ילך לפרוטה של נחושת ברגע שיש לידו אבנים טובות ומרגליות. כמה שתגיד לו, הפסדת פרוטה של נחושת, זה לא מדבר עליו. כי ברגע שיש לו אבנים טובות ומרגליות, הוא לא מסתכל לכיוון הזה. בעצם זה המציאות של העולם. אנחנו לא רואים את זה בעיניים, אז זה אומרים לאדם, שמע, תתבונן בזה, שכל מציאות העולמות בתהילה אליו יתברך, כמה שתאריך בזה יותר, וכמה שתבין שכל העולמות קשורים רק עם שם כבוד מלכותו לעולם ועד, אז אם אלה אתה תרצה, להיות מחובר עם האינסוף. זה עוד פעם לחשוב על זה, ועוד פעם לחשוב, ועוד פעם לחשוב, כדי להגיע למסקנה שאדם רוצה להתחבר עם האינסוף. וזהו אחד, ואהבת שמבחינת אחד, נמשך להיות אהבה ורעות הדלי בנפש האדם, להיות אהבה עם ממש שלוקחה. מאיפה אני יודע שאת אוהבת השמה המבחן, ואהבת, כמה היא מידת אהבה, שאהבה יהיה לוקחה, שהשם זה החיים שלך. אם אתה משקיע בו והוא נהיה החיים שלך, סימן שאתה אוהב אותו. אם אתה אוהב אותו ואתה משקיע בדברים אחרים, סימן שאתה עדיין לא אוהב אותו. ואהבת, מאיפה אני יודע אם אתה אוהב? שאהבה יש, שהקדוש ברוך הוא אלוקות, נהיה החיות שלך. אז אני יודע שאתה אוהב. אם אתה חותר רק למקום הזה, סימן שאתה אוהב. לא יכול להיות אהבה אמיתית, שאתה מחפש דברים אחרים. אז ואהבת שאהבה נהיה אלוקיך. והיינו, נו, אז יש לו אהבה ותשוקה. הוא מתבונן בהשם אחד, והוא הגיע לידי מסקנה שהוא רוצה להכיר את הקדוש ברוך הוא בעצמו, ולא להתחבר לעולמות, ולא לראות את הגבול, ולא להתחבר לאינסוף, איך הוא מסביע את האהבה והתשוקה הזאת, והיינו על ידי עסק התורה. היות והתורה זה אינסוף, אז שהוא לומד תורה, כבר לא אומרים כולי כמי כלא חשיב, שהוא לומד תורה הוא מתחבר עם האינסוף, ואז יש לו את האינסוף בעצמו. דקטיב, התורה עצמה זה אינסוף, דקטיב או תאור כסלמה שאור, התורה אותה הקדוש ברוך הוא כסלמה, שאור אינסוף ברוך הוא ממש מתלבש בתורה, היות והתורה זה לבוש, שהקדוש ברוך הוא שם את עצמו ומתלבש ממש בלבוש התורה, השיהודי לומד תורה, הוא נכלל, הנפש שלה לומד, נכלל באור אינסוף. נו, אז מיד מתעוררת השאלה, הרי התורה מדברת על דברים גשמיים, והתורה שלומדים אותה לומדים על דינים שקשורים עם בן אדם לחברו, והתורה ירדה להתלבש בדברים גשמיים. אז איך יכול להיות שאני לומד את הלבוש, והלבוש ירווה את הצמאון שלי, שהגעתי לידי מסקנה שאיך עוד ואוהבתו, ומה ירווה לי את הצמאון, שאני כרגע לומד תורה, והתורה מדברת על דברים גשמיים. אז על זה למדנו בתניה, שהתורה זה המשכת העצם. שהקדוש ברוך הוא הוריד את עצמו בתוך חוכמת התורה. אז הרבה מביא על זה משל מאוד יפה. ועל זה נאמר לבוש כתלג חיוור. שדניאל ראה את הקדוש ברוך הוא בחיזיון, הוא אמר, הלבוש שלו זה כמו שלג לבן. מה פתאום הוא השווה איזה לעניין של שלג? מה זה השלג? כי תחילת הוויית השלג הוא מן המים, שנקרשו ונעשו שלג, ואחר כך כשנפשר ונמס חוזר למים. השלג נוצר ממים, ואחר כך הוא נקרש, ואחר כך שוב נמס ונעשה מים. מה זה בנמשל? התורה זה אינסוף. היא באה בלבוש של שלג, או אפילו לפעמים כמו קרח. זה מה שהתורה ירדה בגשמיות. אבל בעצם המהות שלה, זה אותו מים צלולים.
המים הצלולים של הקדוש ברוך הוא בעצמו, חוכמתו ורצונו, זה הוא בעצמו. אז הוא נותן שלק הצמר, לבוש כתלג חיוור, הוא הלביש את עצמו בחוכמה כזו, שבא לידי מציאות כזה, שזה נראה כדבר נוסף, נראה כדבר של לבוש, אתה רואה את השלג, אתה לא רואה מים, אבל בעצם המהות של השלג, זה המהות של המים, שזה נוגע גם לכמה דינים בהלכה, ונוגע לעשות מקווה וכדומה, זאת אומרת, זה דין של מים, אתה יכול לעשות עם זה שלג וקרח וכו', כפי שמובא בהלכה, כי בעצם זה נשאר אותו דבר, כך הוויית לבוש התורה, ומבחינת המים, שבבחינת חוכמה הילאה, חכים ולא בחוכמה ידיעה, התורה בעצם זה מים, מים זה החוכמה האלוקית, שלאן תוחקים ולא בחוכמה ידיעה. ומזה נמשך גם כן בתורה הגשמית שלפנינו, להיות גילוי בחינת חוכמתו ורצונו יתברך. מה המדרגה השנייה? איך שהתורה נקרשה ונעשה שלג, איך שהיא התלבשה בדברים גשמים, זה הדרגת שלג. אבל שאדם לומד תורה מתוך תשוקה וצמאון, להתחבר לאינסוף, הוא מפשיר את השלג ומחזיר את זה בחזרה לאינסוף. זה תלוי באופן לימוד התורה. אם הוא לומד תורה כדי לקבוע עיתים לתורה כי צריך, אוקיי, הוא מקיים בזה מצווה חשובה. אבל אם הלימוד התורה בא כתוצאה מצמאון שהוא רוצה להתחבר לאין סוף, אז הביטול והתשוקה שיש לו בלימוד התורה, הוא מחזיר את התורה גם איך שהוא לומד אותה, הוא מחזיר אותה לדרגה איך שהתורה במים העליונים. זה מה שכתוב בספרי קבלה, וזהו חוכמה בראש וחוכמה בסוף. ראשית כל המדרגות זה חוכמה שהיא אחד עם הקדוש ברוך הוא, חוכמה בסוף איך שהתורה התלבשה כאן בגשמיות. חסידות מובא על זה כמה משלים, אבל המשל שלפעמים אתה מעביר משהו דרך משל, דרך הסברים, בעצם החוכמה נמצאת בתוך הדברים, שתלמיד לומד את תורת רבו גם אחרי 40 שנה, שהוא מתעמק הוא יכול להגיע לעומק תורת רבו. אז בעצם אם האדם מרווה את הצמאון שלו בלימוד התורה, והוא לומד את התורה בכזה אופן, בהמשך המאמר הוא ייתן יותר פירוש, יותר הסבר, איך האדם עורר את האהבה, שזה הרצון שבלימוד תורה, אז בשעת מעשה הוא מתחבר לקדוש ברוך הוא. יוצא כאן דבר נפלא, שלימוד תורה זה למלות את הרוויה והצמאון לאחד. היות ואדם כל יום מגיע לידי מסקנה שאחד, לגביו העולמות לא תופסים מקום, ולגביה בלי גבול אין מציאות של העולמות, כמה שהוא מתבונן בזה יותר, שהגשמי לגבי הרוחני לא תופס מקום, והרוחני המוגבל שזה מלכוס, שממנה נתבע כל העולם 10 מאמרות, לגבי אין סוף הוא כלא חשיב לגמרי, כי 10 מאמרות שנברא העולם זה חיצוניס, ומה זה אין סוף? זה הקדוש ברוך הוא בעצמו, ואיפה הוא שם את עצמו? בתוך חוכמת התורה, אז יש לו רצון להתחבר עם הנקודה של אין סוף, אז כל רגע שהוא לומד תורה הוא בא לרוות את הצמאון שלו. סוג של לימוד תורה כזה זה תשובה. איך זה מתחבר לתחילת המאמר? אתה יכול להיות מאוד קרוב ולעשות הכל, אבל חסר את התשוקה והרצון להתחבר עליו בהארת הפנים. אז יכול להיות שאתה לומד תורה ומקיים מצוות. אתה לומד תורה כקיום מצוות גם. כי צריך לעשות את הדברים. אתה עושה את הכל, אבל זה עדיין פנו אליי עורף. זה עדיין לא נקרא פנימיות באמת. הפנימיות האמיתי של לחזור הספונים ופונים, החזרת פנים ופנים, יאר השם פניו אליך, זה התשוקה הפנימית. האדמור הזקן פה מפליא פה את הלימוד תורה, ומפליא את הדרך ללמוד תורה, להגיע לכזה מצב, שהלימוד תורה יגיע מתוך רצון של רוויה של צמאון לאין סוף. ולכן הוא פותח את הספר ללמוד תורה, שזה תשובה. פה אתה אומר, וגם כי הוא המצווס ככה, הוא רץ לקיים מצווה, כי הוא אומר, שם זה רצון להסבורך. אז הרצון שלו זה יגיע, זה דרגה של תשובה. אז איססק באורייסי שכתוב בזוהר, ועל תראה באמת איססקו, זה נהיית לו כעסק. זה מכזה חיות, בכזה התלהבות, בכזה תשוקה, זה מגיע מתשוקה כזאת, שזה הדבר היחיד שמרווה לו את הצמאון. בעצם הוא נמצא בתשוקה לאינסוף. והדרך היחיד לרוות את הצמאון, זה לא כל כך עם קיום המצוות, אלא בעיקר עם לימוד תורה. במשך המאמר הוא יסביר, מה היתרון שיש בתורה לגבי מצוות? כי מצוות יכול להיות שהוא עושה זה כעבד. יכול להיות מצוות שנהפכים לעניין של תורה, שגם מצוות באים ממקום של רוויה של צמאון, שאז המצווה נהפכת לגדר של תורה. זה נעשה אצלו ממש בתשוקה ובכזה שמחת הלב. לכן כל כך חשוב מה שמדובר בחסידות כל הזמן, עבודת השם מתוך שמחה. כי אם זה לא מתוך שמחה, אז חסר בחסור הספונים. אז הוא צריך לחזור בתשובה. שזה נעשה בשמחה ובטוב לבב, לכן כל כך הרבה עובדים על העניין של עבודה פנימית שיהיה באופן פנימי וחי, כי
כי אז זה מצב של לחזור הספונים בפונים. איך הרבה אמר בתחילת המאמר, הכי רחוק שאתה הכי קרוב אתה עורף. אתה עושה את הכל, אתה עושה זה מצטנו שמלומדו. אתה הכי קרוב, ואין לך עריך הוא גודל מזה. הכל אתה עושה, ועד הסוף, אתה עומד עם העורף. לא, יגיד מישהו, השני לא עושה כלום. אבל זה כביכול, אתה כבר נמצא בחדר המלך, אתה כבר עומד מול המלך, מדבר איתו, ואתה עומד עם הגב. אז זה החיסרון הכי גדול. שאתה זכית להיות כל כך, שאדם שלא זכה, הוא נמצא רחוק. אתה שזכית כן להיות קרוב בתוך הדברים, אתה למדת על הדברים, וגם שם אתה עדיין נמצא עם הגב, אז אין לך עריך וגודל מזה. אז כמה שיותר מתבוננים בנקודה הזאת, לעורר את הצמאון, אז התשוקה ללימוד התורה יהיה באופן של לחזור הספונים בפונים. נקרא הלכה אחת. לא כל תמר ולמים, ומי שלא תמר שיבוא לקרח. ללמוד צריך תמיד, מתוך שלא לשמוע יבוא לשמוע. אבל פה מדובר על לימוד תורה באופן של תשובה. תשובה היא לא איזה לימוד יותר. נהגו כל ישראל וקבעו חובה על עצמן לקרוא פרשת התמיד בכל יום קודם התפילה. שעל די הקריאה זו, מלא הקדוש ברוך הוא עליהם כאילו הקריבו קורבן תמיד במועדו. כמו שנתבהר בסימן א', וטוב לומר גם פרשת הקטורת אחר פרשת התמיד, כמו שנתבהר. ויש נוהגים לומר הבעיה במשרד הסדמה אוכל וריבון העולם. ואם אי אפשר לומר הכל בציבור, מפני שהציבור היינו אומרים לפרשת התמיד מלבד, יכול לומר הכל בביתו משיאור היום. ולחזור ולקרות פרשת התמיד עם הציבור. ואין לחוש שיהיה נראה כמקריב שני תמידים ועובר בבל תוסיף, לפי שבקריאה אין בה משום בל תוסיף. ועל צד היותר טוב יכוון פעם השנייה שהוא כקורא בתורה. זאת אומרת, הוא יקרא בביתו את הכל, ואחר כך זה לפי המנהג שקוראים את הקורבנות לבית הכנסת. אז הוא כבר קרא בבית ויקרא פעם שנייה, אין לחוש, מקסימום הוא יכול לחשוב שזה עניין של לימוד תורה. זה מה שלמדנו עכשיו במאמר, שקריאת הפרשה אתה יוצא ידי חובה, כאילו הקרבת קורבן תמיד. וטוב לומר פרשת הקורבנות מעומד, דוגמת הקרבתן שהיה מעומד. לא כולם נוהגים בזה לעמוד, אבל אדמור זקן כותב, טוב, מדור בסרה אל תרבו כותב שלא חייב להיות מעומד, ויש כאלו שאומרים איזה מעומד, טוב לו לומר איזה מעומד. נהגו המדקדקים להתנענע בשעה שקוראים בתורה. דוגמת התורה שניתנה ברטט, כמו שכתוב היה רעם וינו, וכן עושים משעה שמתפללים, על שם כל עצמותי תאמרנה השם מחמוך. יש מי שאומרים שאין להתנונן אליי בפסוקי די זמרה, שהם שבח והלל, אבל לא בתפילת 18, כי אתה עומד לפני המלך. רק בחתימת הברכות נוהגים קצת להתנונן בנחת, לקיים מפני שמי ניחתו, ולעניין מעשה, איך שיעשה יעשה, ובלבד שיכוון. בין אם הוא ינענה או לא ינענה, עיקר שיהיה כוונת הלב, כל אחד לפי מדרגתו, איך שיותר קל לו להתחבר. מכתב. שלום וברכה, במענה על מכתבו, בו כותב אודות העלמות והסתרים השונים שישנם אצלו, ומפרטם לסעיפים. הנה כל הסעיפים שחושב מקור אחד להם. והוא הסתת הצד של לאום הזה שמפריע את האדם בכל הדרכים למנוע את האדם מעבודתו את בורו. וכיוון שהסיבה אחת היא, הרי יש לתקן על ידי שינוי עיקרי אחד, והוא המסירה והנתינה ללימוד תורת הנגלה ותורת החסידות מבלי כל תירוצים. וכשיחליט באמת הליבד לנפשי לעשות כזה, ויכיר את האמת שזה נוגע לכל מעמדו ומצבו בחיים, ולא רק בעניינים הרוחניים, אלא גם בחיים הגשמיים, הרי רואים הצלחת השם יתברך. וידוע הפסק דין שאפילו מעט אור דוחה הרבה מן החושך, ושכדי להרבות בסייעת הדשמיה, צריך לשמור שלושת השיעורים השווים לכל נפש, מתקנת קודש האדמו"רים וחמי אדמו"ר זכר צדיק קודש לברכה, וחומש תהילים תניא הידועים, ולהוסיף בצדקה עם הזולת, היינו לקרבו לתורת השם ולעבודתו, שצדקה גם ברוחניות תרומם גוי, כמבואר בתורה אור לרבינו הזקן בתחילתו. אמורה מענל, ילמוד בשקידה, במסירה ונתינה בנגלה לתורה ובתורת החסידות, יוסיף אומץ בעבודת התפילה, ובקיום המצוות בעידור, ולהשפיע על הזולת לקרבם לאילון הדחי, שאז יקוים היהוד לאט לאט הגרשנו, ויוכל לבשר טוב בכל הנים שנגע במכתבו. נדמה לי שהמכתב הזה, זה כמו שמישהו בא אומר, כואב לי פה, כואב לי שם, יש לי אלף אחד בעיות. והרופא אומר לו, תשמע, תתחיל לאכול בריא,
תתחיל לעשות התעמלות, אתה לא עושה מה שצריך לעשות, אתה מחפש איזה עיצה, שאני אתן לך איזה עיצה, פשוט אתה לא עושה מה שצריך לעשות בפועל ממש. ברגע שתתמסר ללמוד, ללמוד, ניגלה וחסידס, הרב מדגיש לפעול גם עם השני, כי לבד אי אפשר, זה צריך סייעת הדשמיה. כשאדם עוזר ליהודי שני, אז אתה תראה בזה הצלחה, לאט לאט הדגרשנו. זאת אומרת, כל הבעיות שנדמה לאדם, אולי יש לך איזה עיצה מיוחדת, אולי איזה עיצה משהו, איזה טריק, איך להשתלט על זה. זה פשוט מחוסר אוכל בריא בזמן, מחוסר סדר חיים נורמטיבי. אם תעשה סדר חיים נורמלי, רוחני, בפשטות, מה שצריך לעשות, אתה תראה שכל הבעיות, כל הבעיות ייפטרו. עוד מכתב אחד. בשם הכלול, לא על כל מספר, לא על כל מכתב הרבי חתם, הרי בעבר על כל מכתב, מכתבים שהוא חתם, מכתבים שהוא אמר למזכיר לחתום. למה הרבי פה בחר להגיד למזכיר לחתום לזה? כנראה שכן. הוותיק וחסיד איש הרי אלוקים נחמד, ואני רוצה להוציא מורנו רבי יצחק אוחנה. מכיר אותו? שלום וברכה. נעם לי לקבל פרישת שלום ממנו על די הרב החסיד הוותיק, חסיד איש אלוקים נחמד ונעלה עושה בוצרי ציבור, מורינו מיכאל שיחיה ליפסקר. והמבאר גם כן אשר כבודו משתדל במרץ לקרב את ליבם של ילדי בני ישראל להבינו שבשמיים. ובוודאי למטר לעורר, אשר אם המקיים נפש אחת מישראל כאילו קיים עולם מלא, ואם בחיי עולם הזה כן, על אחת כמה וכמה המקיים נפשות כמה וכמה בני ישראל, ומביאם לחיי עולם הבא נצחי, על ידי קירוב ליבם להווה יאיך עוד, הרי גודל פעולתו ושכרו אין די בהר. והכרה שלמה שממלאים שליחות קדושה של הקדוש ברוך הוא, מוסיפה כוח ואומץ במילוי תפקיד קדוש זה, אשר מציאות האומץ עצמה ממעטת את ההתנגדות של הצד שכנגד. כמובן גם כמו פי המבואה בספר תנא הקדיש רבינו הזקן בעל התניא, פוסק בנסתר דה תורה ושולחן ערוך פוסק בנגלה דה תורה, סוף פרק חפתת, ומידתו של הקדוש ברוך מידה כנגד מידה, אבל כמה פעמים ככה לתוספת נחת אמיתי, מכל יוצא חלציו שיחיו, בברכת הצלחה בעבודה בחינוך על טהרת הקודש. זאת אומרת, לפעמים האדם לא מודע למה שהוא עושה. נפש אחת שאדם מציל בגשמיות וברוחניות, זה אי אפשר לדעת את הערך של הדברים, אבל אדם לא מתבונן במה שהוא עושה. אם היית מקבל שליחות מצדיק, ללכת להציל בן אדם אחד, יהודי אחד, מאיזה מקום. היית מצליח בשליחות הזו. היה לי שליחות אישית וקיבלתי. אז היית מרגיש מיוחד, הנה, בחרו בך לשליחות הזאת, ואתה הלכת והתאמצת והפסדת כמה ימים, הצלחת להציל, ואמרו לך שזה שליחות אישית, כי זה משהו מיוחד, היהודי הזה הוא יהודי מיוחד. ההכרה היא שהאדם מתבונן ומכיר שכל בן אדם וכל ילד, פה מדובר על נוער, שאדם מציל כל אחד, זה הוא מלא את השליחות של הקדוש ברוך הוא, אז זה עצמו, שהוא זוכר את השליחות הזאת, זה ממעט את ההתנגדות של הצד שכנגד, ושמתעסקים עם הילדים של הקדוש ברוך הוא, אז הקדוש ברוך הוא משלם מידה כנגד מידה, תוספת נחת אמיתי מכל יוצא חלציו.